טוב, אז אנחנו פה בהפנינג באניצ'ה. אתם יכולים לראות את החנות המקסימה שלנו, יש לנו שוק אחרפות בחוץ, משהו מגניב לה, בגדים שלא רוצים, לוקחים מה שכן, הקטנים החרפות. ופה כל החנות היום, בהפנינג שלנו כל יום שישי הראשון של החודש, יש הכל ב-20%. יש לנו בחוץ שני דוכנים של אוכל אורגני, ירקות אורגניים שנפתחו בליטרי היום בבוקר. יוזמה מאוד מבורכת של לפתוח חנות יד שנייה במקום מרכזי ולעשות פעם בתקופה שוק קחתן, שזה דבר שמאוד מקובל בעולם, ואני מאוד שמחה שזה הגיע גם לחיפה. גדול. בכלל אני אוהבת מאוד את האווירה בחנות, שכל אחד בא עם הכיף שלו. ביום שישי בבוקר אפשר לבזבז גם כסף וגם זמן, וזהו. אבל מה שטוב שפה לא מבזבזים כסף. הנה, אני אעשה שוק בבית עכשיו. פרויקט מאוד מאוד נחמד. מצאתי... הבת שלי נורא רצתה קימונו. איזה מדליק! מצאתי לה קימונו. מה שרוצים, זה מה שמוצאים. תקשיבו, השוק הזה קחתן, הוא צריך להיות פעם בשבוע ולא פעם בחודש. לא הגיוני. המחירים בחנות נעים בין 10 שקלים ל-100 שקלים. כאשר כל הדברים שיש בחנות הם בשיתוף פעולה עם הלקוחות, הלקוחות מביאים לנו את הדברים.